ראינו שכאשר על גוף פועל כוח מהצורה F שווה למינוס K כפול X, כלומר מינוס קבוע כפול מיקום הגוף, מה שקראנו כוח הרמוני, נקבל את המשוואה הדיפרנציאלית ההרמונית d בריבוע x לdt בריבוע שווה למינוס קבוע חיובי כפול x. את הקבוע הזה סימנתי כאן כאומגה גל, נאמר סתם קבוע חיובי, להבדיל מאומגה שאני מיד אציג בהמשך. נקבל את הפתרון x כפונקציה של t שווה ל-a קוסינוס אומגה גל כפול t ועוד phi. באמצעות הבנת התכונות של המערכת ההרמונית, אנחנו ננסה לפתור מערכת אחרת, שבאופן כללי היא לא הרמונית, מטוטלת. אך תחת הנחות מסוימות, המערכת שנקראת מטוטלת מציגה התנהגות שהיא התנהגות הרמונית. אז בואו נסתכל על מטוטלת. מטוטלת נהוג להציג באמצעות חוט, שהאורך שלו הוא L, בקצה הוא מסה, נסמן באמצעות האות M, והמטוטלת שלנו מבצעת תנודות מחזוריות, כאשר את המרחק מהאנך אנחנו מסמנים באמצעות האות תטא. המטרה, נרצה להיות מסוגלים למצוא את תטא כפונקציה של t. האם תטא כפונקציה של t יהיה שווה ל-a קוסינוס אומגה t ועוד phi? מיד נראה. מטוטלת משלבת בתוכה שני נושאים שלמדנו במהלך הקורס שלנו. הנושא הראשון זה תנועה מעגלית. מטוטלת היא חלק מתנועה מעגלית באופן כללי. הנושא השני הוא תנועה מחזורית שנרצה להקביל אותה לתנועה הרמונית. היות ויש לנו כאן תנועה מעגלית, בואו נציג קצת תזכורת מתנועה מעגלית. אז בתנועה מעגלית היה לנו את הגודל תטא, שסימן כאמור זווית, והמקבילה הקווית שלו היה אורך הקשת. אורך הקשת אנחנו סימנו באמצעות x, כאשר x שווה לתטא כפול r. את המהירות שבה הזווית השתנתה סימנו באמצעות אומגה. אומגה הייתה מהירות זוויתית, אמר לנו כמה רדיאנים הגוף עבר בשנייה אחת, והוא קצב השינוי של תטא, ולכן שווה לdt לdt. אומגה הוא בעצם המקביל של v, כאשר v שווה לאומגה כפול r. כלומר, המהירות הקווית שווה למהירות הזוויתית כפול הרדיוס. באותה מידה, אלפא הייתה התאוצה הזוויתית, קצב שינוי המהירות הזוויתית שווה ל-d אומגה ל-dt, שווה ל-d בריבוע תטא ל-dt בריבוע, והמקבילה הקווית הייתה התאוצה הרגילה, התאוצה המשיקית. התאוצה המשיקית הייתה שווה לאלפא כפול r. כמעט סיימנו. רק עוד שני דברים. סכום הכוחות בכיוון הרדיאלי היה שווה למסת הגוף כפול התאוצה הרדיאלית בתנועה מעגלית, כאשר התאוצה הרדיאלית, קיבלנו אותה בעבר, הייתה שווה לאומגה בריבוע כפול r, ולכן קיבלנו m אומגה בריבוע כפול r, סכום הכוחות בכיוון המשיקי שווה למסת הגוף כפול התאוצה בכיוון המשיקי, חוק שני של ניוטון, כן? שווה למסה כפול אלפא כפול r. אז נסתכל על מטוטלת וננסה להבין מהם הכוחות שפועלים על המסה. את הכיוון החיובי של תטא אנחנו נבחר נגד כיוון השעון. זו מוסכמה. ניתן היה להגדיר גם בצורה ההפוכה. הכוחות שפועלים על המסה הם UMG כלפי מטה ו-T בכיוון מרכז המעגל. אנחנו נבחין בין כוחות בכיוון מרכז המעגל לכוחות בכיוון המשיקי. T הוא בכיוון מרכז המעגל. MG הוא שילוב של נגד כיוון מרכז המעגל לכיוון משיקי. ולכן את MG אנחנו נפרק. אם זו הזווית תטא, גם זו הזווית תטא, ולכן בכיוון שמול הכוח T יהיה לנו MG קוסינוס תטא, וכלפי מטה יהיה לנו MG סינוס תטא. אנחנו נבחן דווקא את הכיוון המשיקי.
מכיוון שבכיוון המשיקי אנחנו נקבל את המשוואה הדיפרנציאלית הפשוטה ביותר, וכך יהיה לנו קל לקבל את תטא כפונקציה של t. אז סכום הכוחות בכיוון המשיקי, הוא מינוס mg סינוס תטא, היות ו-mg סינוס תטא עובד נגד הכיוון החיובי שלנו. שווה ל-m אלפא כפול r. כלומר שווה ל-m אלפא כפול l. l הוא אורך החוט ובעצם שווה לרדיוס התנועה המעגלית. אם אנחנו נזכור שאלפא בעצם שווה ל-d בריבוע תטא ל-dt בריבוע, ונצמצם מסה, קיבלנו משוואה דיפרנציאלית כמעט הרמונית. d בריבוע תטא ל-dt בריבוע שווה למינוס g חלקי l כפול סינוס תטא. נשים לב, זו לא המשוואה הדיפרנציאלית ההרמונית. יש לנו כאן d בריבוע תטא ל-dt בריבוע שווה למינוס g כפול l כפול סינוס תטא, ולא כפול תטא. אילו היה לנו כאן כפול תטא, היינו יכולים מיד להגיע למסקנה שמדובר במשוואה הרמונית. אז את המשוואה הזו נוכל לפתור רק תחת ההנחה של זוויות קטנות. וכאן אני אגלה לכם סוד, את המשוואה הדיפרנציאלית הזו לא תצליחו לפתור באמצעות ניחוש. נגדיר קבוע חדש. הקבוע שלנו יהיה אומגה גל. את אומגה גל אני מגדיר כגל על מנת להבדיל אותו מהאומגה הרגיל שהיה לנו כאן, שזו המהירות הזוויתית. אומגה גל שווה לשורש של g חלקי l, או אומגה גל בריבוע שווה ל-g חלקי l. ואם כך, המשוואה הדיפרנציאלית שלנו, d בריבוע תטא ל-dt בריבוע, שווה למינוס אומגה גל בריבוע כפול סינוס תטא. אם נדבר על זוויות קטנות, וזוויות קטנות באופן שרירותי נגדיר כל זווית שהיא קטנה מ-30 מעלות, כלומר זווית שקטנה מפאי חלקי 6 רדיאנים, סינוס תטא הוא בקירוב טוב תטא. נבדוק את ההנחה הזו. אם אנחנו מדברים על תטא שווה ל-0, אז סינוס של 0 הוא 0. 0 שווה ל-0. אם אנחנו נדבר על פאי חלקי 6, סינוס של פאי חלקי 6, נראה מיד, הוא כמעט שווה לפאי חלקי 6. סינוס של פאי חלקי 6 זה חצי, זה סינוס 30, 0.5. פאי חלקי 6 זה 3.14 לחלק ל-6, זה 0.52. אנחנו מקבלים שזה נכון בקירוב טוב. ולכן המשוואה הדיפרנציאלית שלנו הופכת להיות מ-d בריבוע תטא ל-dt בריבוע שווה למינוס אומגה גל בריבוע כפול סינוס תטא, ל-d בריבוע תטא ל-dt בריבוע שווה למינוס אומגה גל בריבוע כפול תטא. ואז יש לנו בדיוק את המשוואה הדיפרנציאלית ההרמונית. במצב כזה אנחנו יכולים לדעת בדיוק מהו תטא כפונקציה של t. תטא כפונקציה של t הוא a קוסינוס אומגה גל כפול t ועוד פי. כאשר את a ו-phi אנחנו מוצאים מתוך תנאי ההתחלה, ואומגה גל הוא בדיוק שווה לשורש של g חלקי l. מה התוצאה הזו נותנת לנו? אחד, שתחת זוויות קטנות אנחנו יכולים בקלות לפתור מטוטלת. ושתיים, שכאשר אנחנו מסתכלים על מטוטלת, זמן המחזור של מטוטלת מושפע משורש של g חלקי l. הוא מושפע בעצם אך ורק מאורך החוט ומהקבוע 9.8. ממה הוא לא מושפע? הוא לא מושפע מהמסה. כלומר, כאשר אנחנו נדבר על זוויות קטנות, המסה לא תשפיע על זמן המחזור. גם אם נשים מסה גדולה או מסה קטנה, נקבל בדיוק את אותו זמן מחזור. ודבר אפילו עוד יותר מפתיע, זמן המחזור לא תלוי גם בזווית ההתחלתית. כלומר, אם אנחנו ניקח לזווית קטנה מאוד קרובה ל-0, או זווית קטנה קצת יותר גדולה, אנחנו נקבל שזמן המחזור הוא בדיוק אותו זמן מחזור. נסכם עם כך, עבור מקרה של מטוטלת, אנחנו מקבלים הקבלה מלאה למערכת ההרמונית, כאשר אנחנו מדברים בזוויות קטנות.